היי מיקה. יואב, היי. היי. ספרי לי קצת עלייך. אני מיקה בר, אני מעצבת טקסטיל, יש לי סטודיו בתל אביב, למדתי בשנקר, סיימתי ב-2009, אחר כך פתחתי את הסטודיו העצמאי שלי, גם הייתי במילאנו 8 חודשים, עשיתי סטאז', יש כל מיני תחנות בדרך. כשאדם מן היישוב רואה עבודה שלך כמו זו שמאחורינו, השאלה הראשונה שלו זה מה זה? אז מה זה? זה טקסטיל תלת-ממדי, פה ספציפית הוא ללא איזשהו שימוש מיוחד, אבל יש לי גם מוצרים לבית, גופי תאורה שהם כן שימושיים עם אותם טכניקה. זה בעצם טכניקה של דפוס משי, שזו טכניקה ישנה ומוכרת, ואני לקחתי חומרים אחרים, חומר שמגיב לחום, מתקשב, ואני מדפיסה אותו, וזה מאפשר לבדים ליצור את הדלת מימד, המשחק בין הרך והקשה. זהו שאת אומרת טכניקה ישנה, אבל אני רואה פה דברים תלת ממד יפים וכמעט עתידיים במראה. נכון, זה בעצם, זה הכיף. זאת אומרת, אני, כשלמדתי זה, לקחתי מגמת הדפסה, ושוב, למדנו טכניקות שהן באמת, כאילו, אפילו אפשר לומר עתיקות, אבל ניסינו לתת את האינפוטים החדשים שלנו, אז אני מתוך כל מיני ניסויים סביב אוריגמי כל מיני מבנים שכאלו, בעצם עשיתי איזושהי טעות והגעתי לטכניקה הזאת, והחומרים הם גם חומרים מוכרים. זה בעצם שינוי של כמה אלמנטים מוכרים ונוצר דבר חדש וכן. והקשר שלנו היום בעצם לזיליז', יש דברים שצועקים, אבל אני רוצה שאת תגידי לנו מה זה. אז בעצם מה שמעבר למבניות שהיא די ברורה, מה שמשך אותי בזיליז' זה החיבורים שלהם, שהם מושלמים אבל לא מושלמים. ולקחתי את האלמנט הזה ובעצם הבאתי אותו לעבודות האלו. עשיתי מעין הזזות כאלה בריפיט שלי וזה יצר גם מעין אי מושלמות מכוונת. יש פה בעצם מין גיאומטריה סדירה, לא סדירה, קופצת, חוזרת. נכון, אכן כן. זה בעצם פאטרנים שלקחתי גם מהזיליז' והשתמשתי בהם והזזתי אותם ושיחקתי איתם בעצם. תודה רבה מקסים.